היי אוש. מה את עושה? כלום. לא יודעת, מה את רוצה? שתבוא אליי, יש מסיבת סיום. מסיבת סיום למה? לימי שני. נו מיקי, באמת. מה נו מיקי? את מבינה שבחיים לא נוכל להיפגש יותר בימי שני? קודם כל, אנחנו נוכל להיפגש בימים ראשון, שלישי וחמישי. ודבר שני, אנחנו יכולות להיפגש גם כשאת יצאה לאבא שלך, ואת גם יכולה לבוא לישון אצלי לפעמים. אז את לא באה למסיבת סיום? אם את רוצה שאני אבוא, אז ברור שאני באה. נו, אז תבואי. רגע, יש לי ממתינה. לא, לא, תמוז, נו, תבואי עכשיו. נו, בסדר, בסדר, שנייה. הלו? מה קורה? מי זה? לא מזהה? לא. רוצה לנחש? לא, אני רוצה לנתק, ביי. לא, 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 זה ניב, זה ניב. מה קרה לך? כלום. כלום, פשוט נראה לי שבמסיבה שכחתי אצלך איזה משהו. מה? את המשקפי השמש שלי. כן? אתה בטוח שבאת איתם? באתי, באתי. בקיצור, אני יכול לבוא לחפש אותם אצלך? כן? לא. לא. ההורים שלי... לא... לא חשוב. אני אחפש אותם בשבילך. לא, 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 את פשוט לא תדעי לזהות אותם, אז... אני יודע, לפי זה שהם לא שלי או של... אח שלי. רגע, מה התחלת להגיד על ההורים שלך? הם לא לגמרי... איך אני אגיד? הם לא כל כך סלחו לך על כל מה שהיה עם אח שלי. אשכרה. אבל... או, הנה, יש פה זוג שאני לא מזהה. באמת? אז אני יוצאת בדיוק. אתה רוצה לעבור לקחת אותם? אני אחכה לך בחוץ. סגור, אני בדרך. היי. היי. זה שלך. וואו, תודה. בכיף. ביי. רגע, חכי שנייה. רק רציתי להגיד לך תודה. נראה לי שאני זאת שאמורה להגיד לך סליחה שחטפת בגללי. אבל אני פשוט ממש ממהרת, אז... ברור. פעם אחרת. מה אנחנו עושים? מתחמים הרבה שלי, תחליץ אם הוא יראה אותי איתך. רגע, אז אני יכול לעשות ככה. לא, אני אפתר לי, תחנן. בסדר, את לא צריכה להתחנן. זה דווקא נעים בסך הכל. מה נעים? להתחבא איתך ככה באוטו. אז מזל, כי לא נראה לי שהוא ילך בקרוב. כמה מביך זה מאחת עד עשר שאני צריכה להתחבא מההורים שלי. אחת? שקרן. אחת זה הכי מביך?